מדינת ישראל היא כידוע מדינת היהודים, שנאמר בארץ ישראל קם העם היהודי. אבל למעשה היהודים בישראל מהווים פחות מ-75% מהאוכלוסייה. רבע מאזרחי מדינת ישראל אינם יהודים. כ-20% הם ערבים, מוסלמים ונוצרים, ועוד כ-5% הם בני קבוצות אתניות אחרות, כמו הבדואים, הדרוזים והצ'רקסים. מדינת ישראל חרתה על דגלה שוויון זכויות מלא לכלל אזרחיה בני כל הדתות והקבוצות האתניות. תשקוט על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת וגזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, תרבות ולשון. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. עוד באותה הכרזה, הכרזת העצמאות כמובן, קראו מנהיגי המדינה הצעירה לבני ובנות המגזר הערבי להצטרף ולהיות שותפים מלאים בבניית המדינה, על יסוד אזרחות מלאה ושווה, על יסוד נציגות מתאימה בכל מוסדותיה. ככה, מילה במילה, במגילת העצמאות. הכי אימג'ן של ג'ון לנון. אבל אתם יודעים שזה לא כל כך פשוט. כי אפשר באמת להתעלם מהשאלה, איך יכולים אותם בני מיעוטים להרגיש באמת חלק של ממש מהמדינה, כשסמלי המדינה, בהם הדגל, ההמנון הלאומי וכולי, כוללים אלמנטים ששייכים רק לרוב היהודי, כמו מגן דוד, מנורה וכמובן מילות התקווה, נפש יהודי הומיה. גם חוק השבות וחוק האזרחות מזכירים להם שהם לא ממש שווים בין שווים, ושגם אם נולדו כאן, וזהו ביתם כבר דורות רבים, מנקודת מבטם, הם קצת על תקן אורחים. מורכב, כמו תמיד. אז בואו נדבר על זה. שלום וברוכים הבאים למושג באזרחות, התוכנית שתהפוך אתכם לאזרחים טובים יותר, ואולי אפילו, יש מצב שאני מגזימה ולא אכפת לי, לאנשים טובים יותר. והיום נדבר על רבע מאוכלוסיית מדינת ישראל, קבוצת המיעוטים, עם כל המורכבות סביב זה. איתנו כאן היום המורה אמיר תדמור, לשעבר מורה לאזרחות בבית הספר אמירים בראשון לציון. היי אמיר, שוב, מה העניינים? שלום וברכה. ומהצד השני, ממיטב ג'ן זי, יעל צמיר, יושב ראש נוער העבודה. טוב לראות אותך פה שוב, ומשה גרינברג מישיבת דרור באור עקיבא, איזה יופי שאתה כאן. המיעוט שמייצג פה את התלמידים בתוכנית הזו. המיעוט שמייצג את התלמידים? שמייצג את התלמידים לגמרי. לא, לדעתי אתם רוב. פחות או יותר, אנחנו פחות או יותר משתלבים. האמת שאם מחלקים פה, אז אני מיעוט נשי, אם כבר. ואנחנו כתלמידים, כתלמידים. אנחנו נטפל בזה בהמשך התוכנית. כאילו שצריכים לגשת לבגרות. אז את הנושא, המיעוט? אני. אני, כן, אני המיעוט. לא, אבל אתה יודע מה זה, השאלה, אחת השאלות בהמשך בדיוק נוגעת לדבר הזה. קדימה. רציתי לפתוח בעצם עם השאלה, תכלס, בכל מדינה יש מיעוטים ברמה כזו או אחרת, כמעט בכל מדינה. מה הסיפור של העולם אצלנו זה כל כך מורכב? שאלה במקומה, כי לכאורה כמעט כל הדמוקרטיות באירופה מתמודדות עם בעיות מיעוטים. אז גם אנחנו מתמודדים עם בעיות מיעוטים. אבל זה שונה בתכלית, כי המיעוטים אצלנו, שחייבים להיות אזרחים שווי זכויות על פי כל קנה מידה, מבחינת האזרחות שלהם הם ישראלים. מבחינת הלאומיות שלהם, הם ערבים שמזדהים, ואפשר להבין את זה, עם העולם הערבי. אז זה בהחלט הופך את הסיפור להרבה הרבה יותר מורכב. כן, אבל זה שונה מבמדינות אחרות, ש... כן. יהודי בארצות הברית, הוא גם יש לו את הזיקה בתור יהודי תפוצות למדינת ישראל. גם שם נכון, יש איזשהו עניין של... אבל כל בעיית המיעוטים באירופה, בארצות הברית, היא משוררת מהבעיה שקיימת אצלנו, של זהות מסוימת עם גורמים שעדיין נלחמים נגד עצם קיומנו. כן. וזה הופך את זה למורכב הרבה יותר. אתה יודע מה, לפני זה בוא בכלל נפרק את העניין הזה. מה זה מיעוט? האם כל מגזר שיש לו איזשהו מאפיין ייחודי מוגדר כמיעוט, או שרק מאפיינים אתניים, תרבותיים, לשוניים וכאלה? האם ג'ינג'ים למשל יכולים להגיד אנחנו מיעוט? יכולים להגיד, אבל זה לא יעזור להם. זה לא... פחות יעבוד. המפתח להבנה כאן הוא ההיבט הלאומי של המיעוט. האם יש שאיפות לאומיות להגדרה עצמית בשונה משל המדינה כולה? זה המפתח להבנת המורכבות.
וזה מה שהופך את בעיית המיעוטים אצלנו להרבה הרבה יותר מורכבת במקומות אחרים. הערבים הם יותר מ-20% מאזרחי ישראל. לתשובה על שאלתך, הם מאוד מאוד מודרים. אז תראי, קודם כל ליאת, אני חושב, האינסטינקט הראשוני של כולנו שאנחנו שומעים מיעוט, זה משהו מספרי. היחס שלך כקבוצה, ביחס לקבוצה האחרת, שהיא הרוב. אבל המיעוט שאנחנו מדברים עליו כרגע, המיעוט הערבי, למעשה במדינת ישראל יש ארבעה מיעוטים, המיעוט הערבי, המיעוט הדרוזי, המיעוט הצ'רקסי והמיעוט הבדואי. וכשאנחנו מדברים באמת על מה מעבר לעניין המספרי שלהם, מבדל אותם לכאורה מהחברה עצמה, אז זה באמת עניין תרבותי ושאיפות, כפי שאמר ארז. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על זה, אני חושב שכל אדם שרוצה להיות חלק מהרוב, צריך גם באיזשהו מקום לעשות את הצעד הזה בכדי להגיע אליו. וכשמדברים על ערבי ארץ, כשמדברים על הערבים שגרים בארץ ישראל, אז אפשר לראות שהמיעוטים, לדוגמה ניקח את הדרוזים, שמתגייסים לצבא הגנה לישראל בצורה, באחוזים מאוד מאוד גבוהים. ועכשיו אני חושב שאחד המרכיבים שבאמת יכולים לסייע למיעוטים להשתלב בתוך מדינת ישראל, בתוך החברה, זה תרומה למדינה. ודאי שאם תרומה למדינה בתוך הצבא לא מתאימה, יש אופציות מאוד אחרות ורחבות. אני מסכימה. השאלה, ודרך אגב, זה לא רק לנוגע למגזר הערבי. יש עוד מגזרים במדינת ישראל, שאם חשוב שהם יקחו חלק בתוך החברה הישראלית, צריך לדעת לייצר את ההתאמות הללו. אני מניחה שאתה מרומז למגזר החרדי. גם המגזר החרדי. אגב, חרדים הם גם נחשבים מיעוט. מיעוט תרבותי. הם בהחלט לא מיעוט, אבל לא מיעוט לאומי. כן. מיעוט תרבותי, התרבות שונה. אני רוצה שאיפות להגדרה עצמית בשונה מהגדרה עצמית של הלאומיות הישראלית. אני לא בטוח אם זו הייתה כוונתו של משה, אבל אני רוצה לחדד אותם. משה, סליחה. בשביל שמיעוט מסוים יקבל את השוויון שמגיע לו, לא צריך לדרוש ממנו, לדעתי לפחות, לעשות דבר. בסוף, ברגע שהמדינה מגדירה, תן לסיים, מגדירה את עצמה מדינה דמוקרטית, מחובתנו, חובה שגם הזכרנו במגילת העצמאות שלנו, זה חוזה חד צדדי לדאוג לשוויון הזה. מה מקביל לזכויות? חובות? אני מניח שמה שאתה רומז? לגמרי, חובות. ועכשיו כשאנחנו מדברים בעיניי, זה מרכיב שיכול להסתייע בתוך החברה. צריך להבין, זה שאתה קבוצת מיעוט, כמו שאתה ציפית שאני אאפשר לך לסיים, תאפשר גם לי. קבוצת מיעוט למעשה כוללת אזרחים. מדינת ישראל כמדינה מעניקה שוויון אזרחות, שוויון אזרחים מלא לכלל האזרחים בעכשיו, ואני אגע לגבי מיעוטים. אפשר לראות, המשרד לשירותי דת, האינסטינקט הראשוני שלנו, על מה המשרד לשירותי דת עוסק? בתי כנסיות, בתי מדרשות? רגע. אבל מבדיקה שאני עשיתי, מסתבר שבמשרד לשירותי דת יש גם מחלקה, יותר אגף מיוחד, שלמעשה דואג לבתי כנסיות ובתי תפילה של לאומים אחרים, וזה גם מתבטא של דתות אחרות, וזה מתבטא, אייל, גם בתוכניות מיוחדות שהמדינה מייצרת, לדוגמה, הדוגמה הכי קלאסית, אנחנו מדברים פה על בגרות באזרחות. אני רוצה לעצור אותך כדי לצרף לשיחה. משפט אחד. תמשיך את המשפט הזה אחרי שתצטרף אלינו לשיחה, בסדר? אנחנו אומרים שלום ליעל מעיין, מנהלת תחום החינוך בקרן אברהם, יוזמות אברהם. אז מה את אומרת על השיחה פה, יעל? טוב, אז אני שומעת את, גם את אייל וגם את משה, נעים מאוד לכולכם, וחושבת על הבת שלי, היא בת 15, אני חושבת שהיא הייתה גם יכולה להיות פה באולפן ולהיות שותפה בדיון הזה. לחלוטין. אז אייל ומשה, אני חושבת שאתם מציגים שתי פרדיגמות או שתי תפיסות, ביחס באמת למה צריכים להיות, מה צריכים להיות היחסים בין המדינה לבין המיעוטים. ואתם מציגים שתי, אני חושבת, שתי גישות, שגם החברה הערבית והחברה היהודית מאוד מאוד עסוקות בהן. האם היחסים בעצם בין המדינה לבין המיעוט הערבי צריכים להיות יחסים של תן וכך סימטרי, זאת אומרת, האם ערבים כמיעוט מיוחד, כמו שהוגדר כאן קודם כמיעוט לאומי, עם שאיפות לאומיות שהופכות את אתם יודעים, את השייכות שלו, גם מבחינת הרוב למורכבת, האם באמת הם צריכים לתת בדיוק את אותם דברים? או שזה כמו הורה וילד, שזה לא סימטרי. או שזה, אני לא יודעת אם כמו הורה וילד, אבל בהחלט אנחנו רואים הרבה פעמים שמיעוטים הם באמת לא במצב סימטרי. אני חושבת שקודם כל אני רוצה להכניס לתמונה את המרכיב המבני. מיעוטים, גם אני חושבת שאנחנו מבדילים ביניהם, או רואים את ההבדלים ביניהם, עד כמה בעצם האפליה או האי שוויון שהם סובלים ממנו הוא מבני, ולא רק האם לא רק ההיבטים הכמותיים, או לא רק ההיבטים של ממה סובל המיעוט, אני חושבת שגם אנחנו צריכים לשאול, האם יש בעצם, האם אנשים שמקבוצת המיעוט יסבלו גם באופן קבוע
בעצם מבעיות מבניות שידירו אותם או לא יאפשרו להם בעצם לחיות חיים מלאים, חיים של בריאות מלאה, חינוך תקין וכולי, מה שאנחנו רוצים. אפרופו חינוך, יעל, מה את חושבת על איך שמלמדים את הנוער פה על מיעוטים? את חושבת שיש חינוך לאהבת האחר, לאיזושהי היכרות ברמה הבין אישית? באים מאוד מאוד קטנים. זאת אומרת, יש איים מאוד מאוד קטנים היום במערכת החינוך, שעוסקים בחינוך להכרה, להיכרות, ללמידה הדדית, אבל זה מיעוט שבמיעוט. ברוב מערכת החינוך, ואני אומרת את זה מניסיון של 20 שנה, תלמידים לא לומדים בעצם על מצבם של מיעוטים בצורה משמעותית, לא מכירים את המציאות חיים של הרבה מאוד מיעוטים בישראל, ובעיקר של המיעוט הערבי בישראל. אנחנו יודעים מהרבה מאוד מחקרים שנעשים כל הזמן, לאורך כל השנים, שאנחנו בישראל נוער סובל גם מחוסר היכרות וידע, ובתמורה לזה אני חושבת שאנחנו רואים עמדות שהן, אני חושבת, הרבה יותר קיצוניות ממה שאנחנו יכולנו להיות אם היינו משקיעים במערכת החינוך. את חושבת שהחינוך משפיע על התפיסות שלנו גם כאנשים? אבל ליאת, בסוף, עם כל, וגם יעל, עם כל החשיבות שיש ללמוד על האחר וללמוד על התרבות שלו, הדרך באמת ללמוד על האחר, באמת לשלב את המיעוטים בחברה, זה על ידי פגישה אישית, על ידי קשר אישי, על ידי היכרות. היום ילד ובן נוער או בת נוער שנכנס או נכנסת למערכת החינוך הישראלית, לא יפגוש או לא תפגוש אף בן מיעוטים, עזבו בן מיעוטים או בת מיעוטים, מישהו מקבוצה חברתית אחרת. דתיים או דתיות יפגשו חילונים וחילוניות. לרוב כשאנחנו ניפגש, נלך לבית הספר, נפגוש חבר'ה שדומים ודומות. סליחה, אבל אני חייב להתייחס לאייל. אנחנו לא חיים בתוך בועה. אחרי שעות בית הספר, אני לא פוגש, אולי בחולון, לא איפה שאני. לא, לחילונים ודתיים גם אני חולקת עליו, יש מפגשים. אני לא חושב שיש עכשיו, זו הנקודה הזו, והייתי שמח להפנות שאלה ליעל. אתה מוזמן, כמובן. יעל, מה בעינייך התוכניות שמשרד החינוך צריך לעשות? אני מדבר כרגע בהיבט החינוכי לימודי, בכדי לסייע לבתי הספר הערבים. לבתי הספר הערבים, אני חושבת שמערכת החינוך צריכה בעצם תקצוב, יהיה תקצוב נוסף. זאת אומרת, מערכת החינוך בחברה הערבית, אנחנו יודעים, סובלת מתת תקצוב. אנחנו יודעים שילד בחברה הערבית ברוב היישובים בישראל נמצא בתת תקצוב לעומת הקולגה שלו או חברו. גם בהשוואה לערים פריפריאליות? כן. כן, אנחנו, יש לא מעט נתונים על זה, ואני חושבת, אני רוצה לציין לטובה, דווקא את העיר יפו, תל אביב יפו דווקא החליטה לעשות שינוי במאזן הזה, ואני בטוחה שבהמשך הם יראו תוצאות מאוד מאוד טובות, כי מערכת חינוך טובה, אני בטוחה שגם אתה תסכים איתי, היא ערובה אני חושבת לאזרחות שהיא משותפת, מעורבת יותר, למצב שבו אנשים מרגישים שוויוניות. אם אנחנו רוצים דור או שניים קדימה, איזושהי תקווה למשהו משותף, אז זה צריך להתחיל בילדים של היום. וזה באמת מתקשר למה שאמרתי קודם למשה. בסוף, אם אתה רוצה להגיע לשוויון הזה ולהיות מדינה דמוקרטית, לא משנה מה הציבור הערבי עושה או עושה, במקרה הזה גם הם לא עושים כלום בגלל שזה עדיין בני נוער, הם אמורים לקבל אותו תקצוב. כרגע עסקנו במיעוט כאמירה כללית, לא התייחסנו לבני נוער, אבל ארז נראה לי רוצה להגיד משהו. דיברנו על בתי ספר. הכבוד למורה, התלמידים לא מפריעים למורה בכיתה. רגע, אני רציתי רק שאלה ליעל, את חושבת שחל שינוי באופן שבו ישראל מתייחסת למיעוטים? זאת אומרת, גם בפוליטיקה בשנה האחרונה, כנסייה, יש התייחסות אחרת למפלגות ערביות, את חושבת יש איזשהו שינוי? אני חושבת שאנחנו רואים מגמות של שינוי. אנחנו יודעים שיש תוכנית היום לטיפול באלימות בחברה הערבית, שהיא תוכנית משמעותית. אנחנו רואים שיש תקצוב יותר ויותר גם של יישובים, יש תוכנית חומש חדשה. אז אנחנו רואים אופציה והזדמנות לשינוי, אנחנו צריכים לראות את הכל קורה, ואנחנו גם צריכים לראות את ההשלכות הפוליטיות. יש אינטרסים משותפים בסופו של דבר. אם התייחסנו לאינטרסים פוליטיים, אני אשמח לשאול שאלה את יעל. יעל, אם את חושבת שעכשיו המהלך הפוליטי המאוד מאוד משמעותי היה שרם, לקחו חלק בממשלה, כמה את חושבת שהם באמת הציבו את הנושא הזה של חינוך ושותפות בין יהודים לערבים כאחד מהדברים שחשובים להם?
תראה, אני יכולה להגיד לך שאחד מהדברים שאנחנו מקדמים בשנים האחרונות, גם במערכת החינוך וגם מול חברי כנסת, זה את הלימוד המשותף. לימוד משותף זה, ואני עונה בכך גם לחברך ששאל קודם, לימוד משותף זה בעצם מודל שבו תלמידים יהודים וערבים לומדים מקצוע ליבה יחד יום בשבוע. אנחנו מפעילים תוכנית כזאת, ואנחנו חושבים שזה העתיד למדינת ישראל. אני חושבת, אגב, בין כל המגזרים, אבל בעיקר בין יהודים לערבים, כי אני חושבת שזאת בעיה מאוד מאוד בוערת. המורה, אתה רצית גם להוסיף משהו? כן, דיברו פה הרבה על הצורך לבטל את הקיפוח והאי שוויון. ובצדק, בצדק גמור. אבל חבר'ה, כאילו לא השגנו משהו ב-70 שנה. התקדמנו מאוד בתחום הזה. עם כל הבעיות, הבעיות הן קשות. יש תהליך של ישראליזציה מאוד מאוד בולט בקרב ערביי ישראל. הרוב המכריע מחפש ורוצה ומצהיר שהוא מעוניין להשתלב. ולחיות פשוט חיים בשלום. ולחיות חיים נורמליים כמונו. וזה לא מקרה שכשיש סקר על כמה רוצים לעבור למדינה פלסטינאית אם תקום כזו, ולא רוצים לעבור. כי טוב כאן עם כל הבעיות. אז נכון, צריך לתקן קיפוח, צריך לתקן אי שוויון, אבל אנחנו עובדים על זה כבר עשרות שנים, ויש גם הישגים, ויש גם אפשרויות להצביע על מגמות חיוביות שמאוד מאוד מחממות את הלב. וזה לא אומר שאנחנו לא צריכים להמשיך ולראות איפה אנחנו יכולים להשתפר. אני חושב שארז אמר שאנחנו נמצאים בתוך עם האמירה האופטימית הזאת, אנחנו נעבור לשלב הבא וניפרד ממך, יעל מעיין, מנהלת תחום החינוך בקרן אברהם. תודה רבה לך על הדברים המלמדים. ועכשיו אנחנו רוצים להתקיל את הנוער פה ולראות כמה, עם כל החוכמה הזו, הם יודעים תכלס את החומר לבגרות. מוכנים? לגמרי. בואו נתחיל. מה נכון לומר על המיעוט הערבי במדינת ישראל? ערביי ישראל מונים כ-20% מאוכלוסיית המדינה. כל הערבים בישראל הם נוצרים, כל הערבים בישראל הם מוסלמים, כל הערבים בישראל הם בדואים. הערבים מונים 20% מאוכלוסיית המדינה כמובן. נכון. כי הרי אמרנו שלמעשה יש 4 מיעוטים, בדואים, דרוזים, צ'רקסים וערבים, מוסלמים. 20% בערך ערבים, ו5% המיעוטים הנוספים. כפי שאמרת בתחילת תוכנית. אלו מהמוסדות מבטא את ההכרה של מדינת ישראל בזכויות המיעוט. בנק ישראל, בתי הדין השריים, הרשות להגנת הצרכן, ביטוח לאומי. בתי הדין השריים, כמובן. זה למעשה מה שמאפשר, שמדינת ישראל מאפשרת, נותנת לכל מיעוט את הדרך לשפוט בנושאים שקרובים לו על פי השקפתו. זה מה שמדינת ישראל מאפשרת, זה כמו שזוג שאיננו יהודי לא יבוא להתגרש בבית הדין הרבני, אלו בתי הדין שלהם. ואני ממש מקווה שאמרתי את המילה נכון, ואם לא, אז ילדים תרשמו, זה היום שבו אימא טעתה. שאלה שלישית, מה מובטח למיעוטים בישראל בהכרזת העצמאות? א', קבלת השלטון כעבור 20 שנה, ב', נציגות שווה בבית הנבחרים, ג', שוויון זכויות מלא בכל התחומים, ד', אף אחת מהתשובות. אף אחת מהתשובות. הם לא זוכים לשוויון לאומי מלא. לא, השאלה מה הובטח במגילת העצמאות, הפרספקטיבה שלך למציאות היא... חד משמעית, הובטח שוויון מלא. הובטח לכל המיעוטים. שוויון זכויות לאומי? ובזה פתחתי. הובטח שוויון זכויות לאומי מלא? שוויון זכויות מלא בכל התחומים. ובזה פתחתי, שאמרתי שצריך להבדיל בין קבוצה. שוויון זכויות אזרחים. ועוד הוסיפו ברוח נביאי ישראל. שצריך להבדיל בין זכויות של קבוצה. גימל. שצריך להבדיל בין זכויות של קבוצה כקבוצה, לבין זכויות של בודד כפרט בתוך המדינה. אתה יודע מה, אני מקבל את הדיוק שלך, אבל בבני אדם אנחנו עוסקים, אז אנחנו נקבל בכל זאת את התשובה שוויון מלא בכל התחומים. גימל. אמרתי גימל, כן, מההתחלה. סבבה, אנחנו... עד כאן הבגרות? זה הזמן להיפרד. אתם שוב מצליחים מאוד בבגרות, אנחנו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם זה, כנראה שום דבר. צריך להעביר את זה למשרד החינוך, באמת. אני משוכנע שהם רואים. עד כאן מושג באזרחות, אנחנו מקווים שהצלחנו לעשות לכם סדר בדברים, ואולי אפילו לגרום לכם לפתוח את המחשבה לכיוונים שלא חשבתם עליהם. תודה לילדים. תודה. משה גרינברג, מיורת תודה רבה. תודה רבה לך, ליאת. סמיר, תודה לכם ממש, תודה לך. יש פה בגרות. תודה ליאת. אני לא מגיעה לבגרות. שאלוהים יעזור לנו. אני אצלי כבר עשיתי, תודה למורה אמיר תדמור. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, עד אז, תהיו טובים.